אביעד מייזלס, אני נשיא ויזם של פריימסנס. אביעד, מה המגמות העתידיות של עולם המשחקים הדיגיטליים בעיניך? זו שאלה מאוד מאוד מורכבת. בכל אופן, מגמה אחת שבאמת היום מתחדדת יותר ויותר, שיותר אנשים רוצים לשחק. בגלל שיותר אנשים רוצים לשחק, אנחנו צריכים למעשה לפשט את אותם ממשקים בסופו של דבר שעד היום השתמשו בכל מיני עזרים כמו גיימפדס ודברים שהם יותר לגיימרים המקצועיים, ואנחנו צריכים לפשט אותם, להפוך אותם הרבה יותר לנגישים, הרבה יותר פשוטים, למעשה לחזור לימים של פעם, שלצורך העניין אנחנו וההורים שלנו יכולנו לשחק ביחד, ולא להגיד להורים עכשיו, אנחנו לוקחים את הפלייסטיישן, את האקסבוקס, את הנינטנדו, ומשאירים את כולכם בסופו של דבר בצד. מה שפריימסנס למעשה מנסה לעשות, היא מנסה למעשה לשבור את כל הכפתוריטיס הזה, את כל השימוש בגיימפדס המתוחכמים, ולהביא את העולם הישן למעשה לעולם החדש. ולמעשה יש אימפלמנטציה כבר של דבר אחד שלנו, טכנולוגיה שלנו בתוך מוצר קיים, מוצר שהוא הרבה יותר גדול כמובן, גם מהמוצר של פריימסנס, שנקרא קינקט. קינקט למעשה הוא מוצר ששייך למייקרוסופט, לצורך העניין לחטיבת האקסבוקס שלהם, מוצר שנמכר כבר במיליון יחידות ב10 ימים, מוצר שנמכר בצורה מדהימה, והוא באמת מראה שאנשים מחפשים בסופו של דבר סוג כזה של מוצרים. יותר מזה גם עוד דברים שפחות פריימסנס מתעסקת איתם, זה כמובן כל הנושא של סושיאל גיימינג, כלומר אני וחברים שלי משחקים ביחד, אני מנסה להביס אותם, הם מנסים להביס אותי, משחקים יותר קלים, משחקים יותר פשוטים. הסושיאל גיימינג מתחיל לתפוס יותר ויותר ויותר תאוצה, רואים את זה דרך זינגה, אנגרי בירד שהיום לא מפסיקים להוריד אותו וכולי, שזה עוד אחת מהמגמות היותר מעניינות בשוק. אוקיי, איך לדעתך קהילת המפתחים משתלבת בעולם המשחק הדיגיטלי? להביא קהילה לדבר חדש זה דבר מאוד מאוד מורכב, כי קהילה בסופו של דבר צריכה כמות אדירה של מכשירים כדי להתחיל לפתח, כי בסופו של דבר זה עסק וזה לא עמותה. מה שפריימסנס מנסה לדחוף בכוחות הקטנים שלה, וזה לאט יותר צובר תאוצה, זה מעין API אחיד, כלומר ממשק אחיד למשחקים שנכתבים עבור נקרא לזה 3D Games, או מה שבסופו של דבר פריימסנס מביאה, אותו דבר שהמכשיר רואה אותך. API יחיד שבסופו של דבר כל מפתח יכול להתחיל לפתח, וזה לא משנה על איזה פלטפורמה של מכשיר הוא עובד, אם בסופו של דבר בעתיד פלייסטיישן, סוני ימצאו את הדבר הזה, הם יוכלו בסופו של דבר להמיר בקלות, לעשות פורטינג מאוד מאוד מהיר של הדבר שלהם, ה-API כבר תומכים לפלטפורמה אחרת. כמובן שיצטרכו לעשות אופטימיזציות, אבל עדיין המעבר יהיה הרבה יותר קל, ואנחנו מנסים לעשות את זה משהו סביב איזה קונסורציום, שהרבה מקהילת המשחקים, כולל גם פאבלישר גדולים בעולם, יתמכו בו, ולאט לאט יותר ויותר אנשים יבואו ויצטרפו, והנה כבר אנחנו רואים, יש הרבה אנשים ברחבי העולם, סטודיו באיטליה, באוסטרליה, בישראל, באופן מפתיע, בארצות הברית, ששותפים ליוזמה הזאת, ואני מקווה שזה רק יתפוס תאוצה. תודה רבה. תודה רבה לכם.